טוב, אז ברוכים הבאים לפרק השני שלנו, והפעם אנחנו נדבר על אש קטנה, דייטים, זוגיות, משפחתיות. ומה שביניהם. מה שביניהם. קודם כל, מי שלא מכיר, יש לנו את הספל קיצ'ן, שבו בעצם אנחנו עושים סדנאות שמתמקדות באמת בחוויה של זוגות ומשפחות. והסיבה שבחרנו לעשות את זה, זה כי אנחנו רוצים להעביר מה שאנחנו חווים לאנשים אחרים. נכון מאוד. אז באמת הרעיון של החוויה אצלנו, זה להבין שדייט לא אמור להיות כזה מסובך, אבל הוא מאוד מאוד קריטי לשמר זוגיות. אני אגיד לך מה. אנשים שיש להם ילדים. ניקח אנשים שיש להם ילדים, שזה רוב הזוגות. אלה שאין להם ילדים, עדיין חופשיים ומאושרים, וחיים בסרט שזה יימשך לעד. כן, אבל רגע, אני רוצה להניח פה את הגילאים של הילדים שלנו. נכון. יש לנו 4, 5, 6 ו9. נכון. זה צפופים. כן, יש לנו שלישייה. צפופים וטוב שכך. כן. בסוף זה תורם. כן. כי, לא הבולשיט הזה רגע, ואתה זוכר? האחרון מגדל, הראשון לא. מגדל את לא, זה לא זה קורה. שטויות, אף אחד אל לא תאמינו מגדל אף לזה. אחד, זה שטויות במיץ. אף אחד לא מגדל אף אחד. אם אין לכם סבתא על הספה, אף אחד לא מגדל. בדיוק. אם אין לכם סבתא על הספה, אז למרות שיש רק עדה אחת שיש לה סבתא על הספה, ואנחנו לא נגיד איזה, כי כולם יודעים. הסבתא שלי גרה בקריות, והיא מתה. אז אנחנו מסתדרים גם בלי, למרות שאימא שלי כן עזרה לנו בתקופות הראשונות. לגמרי, זה מורכב, זה מורכב. כן, אצלנו זה מורכב. נחזור לענייננו. כן. אז מה הסיבה בעצם שאנחנו רוצים ליצור את 3-4 שעות האלה בלי הטלפון, לעבור חוויה יחד? אז זהו, אני אגיד לך. בדרך כלל, אנשים עם ילדים, אני אחזור למה שאמרתי קודם, הם לא מצליחים למצוא את החיץ הזה, לתת לעצמם גם שנייה זמן. אוקיי. עכשיו, למה הם לא יכולים לתת לזה זמן ולמה הם לא מוצאים? כי הם חושבים, וואי, אין לי בייביסיטר, וואי, אין לי זה, אין לנו זמן, אני לא יודע... יקר לי. יקר לי, היום זה גם יקר לי, ברור. לצאת למסעדה, לצאת לפאב, לא משנה לאיפה. אבל הם לא מבינים שהאינטימיות יכולה גם לקרות בבית שלהם. נכון. יש לך גינה, אין לך גינה, יש לך מרפסת, אין לך מרפסת. הכל תירוצים. בסופו של דבר, אם הזוגיות שלך חשובה לך, אז אתה צריך לדעת לנצל את המשאבים שיש לך, כי זוגיות לא דורשת הרבה. היא דורשת רק התייחסות לבן אדם השני, ולראות את הבן אדם השני. כל הזמן ראית את הבן אדם השני? בעיניים, במראה? כן. אבל לא, מה פתאום? איזה שאלה? זה משהו שאתה לומד. כן. זה משהו שאתה... אף אחד לא אומר לך, קודם כל שאתה מתחתן, אף אחד לא מלמד אותך איך למה? ליצור יש ספר. רגעים... כן, בטח, אני לא קיבלתי עותק. אני לא קיבלתי עותק, תמיר. אבל אני חושבת שאף אחד לא מלמד אותך, אוקיי, אתה אוהב, הרי לאהבה יש גם זמן שזה מתפוגג. בסוף, אם אתה לא חבר טוב ולא פרטנר אמיתי לבן זוג שלך או בת הזוג שלך, אתה בונה את זה אבל. זה לא כזה פשוט לבנות את זה, כי בסוף אתה צריך ליצור ליצור רגעים אינטימיים. ומה זה רגעים אינטימיים? זה ישר זורק אותך לחדר אמיתות, אבל זה לא נכון. נכון. אני חושבת שזה מאוד מאוד אינטימי, שביום שבת בבוקר אתה מביא לי הפוך למיטה. שאתה רואה אותי, אתה יודע שאני צריכה את העוד 10 דקות האלה במיטה, בשקט, מביא את ההפוך. או לקום בבוקר ולעשות ארוחות בוקר לילדים לבית ספר, שאתה יודע שהצד השני צריך לישון עוד טיפה. נכון. אני לא חושבת אבל שכולם שמים לב לזה, כי כולם עסוקים בלשרוד. הסיבה שאנחנו עושים את הספל קיצ'ן, את הסדנאות האלה, את החוויה הזאת, בסוף אנחנו יכולים ללכת למסעדה, אנחנו יכולים להזמין ג'פניקה, אנחנו יכולים לראות סדרה ביחד, אנחנו יכולים. אבל כשאנחנו עושים משהו שהוא קצת יותר יציאה מאזור הנוחות שלך, אתה יודע, אנחנו רואים את הזוגות, רואים את המשפחות שמגיעים אלינו, אתה כבר מריח ומזהה את הקשר, איפה יש קושי, איפה קל, איפה קשה. אני אגיד לך מה, אנשים נמשכים נגיד הילדים הולכים לישון, בוא ניצור סיטואציה של ערב משפחתי בבית, רגע, אבל אני רוצה שתעשה סיטואציה של ערב משפחתי שלנו, שיש לנו תינוקת בעגלה, בת שנה, תינוקת בלול, בת 2, וילד בן 3 במיטת מעבר. ועדיין הצלחנו. רגע, אבל מה גרם לזה שידענו ליצור את הרגעים האלה? קודם כל רצינו.
נכון. קודם כל צודק. קודם כל רצינו, רצינו. וידענו שאם זה לא יבוא מאיתנו, זה לא יבוא מאף אחד. ואתה יודע, אוקיי? בוא ניקח נקודת הנחה שאתה יודע שאתה לא יכול לצאת. אתה לא תביא בייביסיטר, לפחות אנחנו לא מביאים אנשים זרים הביתה. זה לא היה משתלם, יש לנו 4 ילדים. אנשים זרים, אני רואה 250 שקל בייביסיטר בראש. אבל אתה גורם לזה לקרות. זאת אומרת, אתה יודע שאתה לא תביא בייביסיטר עכשיו, אז יש לך כמה אפשרויות, אוקיי? או עכשיו להיות בטלפון, בצד השני יהיה בטלפון, וכולם בטלפון, וכיף, ושמחה, וצוחקים מסרטונים. או שאתה אומר, אוקיי, בוא שנייה, כולם הלכו לישון, היה לנו יום קשוח, אוקיי? בוא נחבה שנייה, יש לנו שעה ומשהו עד שהתינוקת תתעורר, עד שהתינוקת השנייה תתעורר. אז בוא ננצל את זה, בוא שנייה נדבר. בוא נפתח בקבוק יין. אוקיי? נכון. בוא נפתח בקבוק יין, בוא נפתח בירה. בוא נשים לנו במבה בוא ביסלי. נזמין פיצה. לא משנה מה, בוא נזמין פיצה, נעשה משהו שיוכל קודם כל לתת לנו לצאת שנייה מהיום הזה. כן. אוקיי, לא לחשוב על היום הקשה שעברנו, אלא לחשוב על איך אנחנו מסיימים אותו. אוקיי, כמו שאנשים מסיימים בריבים, פיצוצים. כן. אנשים מסיימים בפיצוצים את הימים אתה שלהם. יכול להבין את זה? מה? אנשים שמסיימים בפיצוצים כן. ולא משלימים? כן. לא. כי אני יודע שלא יוצא מזה שום דבר. אתה לא מקבל מזה שום דבר. אנשים חושבים על האגו. אני עכשיו שוכב במיטה ככה, סליחה, יצאתי מהמיקרופון. אני עכשיו שוכב... אתה מבין אותי. אני עכשיו שוכב במיטה, והאגו שלי לא נותן לי להסתובב שנייה לכיוון השני, כדי לראות שהבן אדם השני הוא גם יש לו את האגו שלו. את מבינה? אנשים... וזה מה שהורס את המומנט הזה שאפשר לסיים ערב עם כוס יין ולדבר? קודם כל לא צריך ללכת לישון כועסים. כן, אבל לקח לך זמן, תמיר. אני הכל מדבר ממרום גילי, ומרום ניסיוני, שלא תחשבו עכשיו... שלא תחשבו שאני עכשיו איזה מיסטר פרפקט. אז זהו, כי אני רוצה שאנשים יבינו שהלכת ביער הזה. ביער סבוך. אתה לא בא מאיזשהו מקום גבוה ואומר, ואני חושב ככה, למדנו. לא, היער הוא היה סבוך בשבילי. וכיתתנו רגליים ביער הזה, ועלינו את הערים האלה, והתמודדנו בסיטואציות האלה, כדי שהיום אנחנו 13 שנה אחרי 4 ילדים, אוהבים אחד את השני כמו בהתחלה. אוקיי, אז בוא נגיד בהתחלה. בהתחלה אני, בוא, כדי שקצת נוריד מההר הזה שעלינו עליו, אני בהתחלה, על כל דבר שהיה לא מוצא חן בעיניי, או יוצא מהנורמה שלי שאני חושב שצריך להיות, הייתי מסתגר. כן. מה זה מסתגר? דום שתיקה. נכון. כאילו... כי זה מה שלמדת. נכון, זה מה שלמדתי גם מהזוגיות, אומרים? זוגיות. זוגיות? איך אומרים זוג ברבים? זוגות? לא קטע של זוגות. איך אומרים זוגית? אני לא יודעת על מה אתה מתכוון. זוגיות ברבים. אוקיי, זוגיות ברבים. איך אומרים? איך אומרים? זוגיות? זוגיויות. אוקיי. נגיד. אז אני למדתי מהקשרים כן. הקודמים שהיו לי. יפה, יצאת מזה יפה. מהקשרים הקודמים שהיו לי, שככה מתנהלים. ככה מתנהלים. אגו, כוחניות. החברה שלי לשעבר, רבה איתי על האופנוע, שהייתי על האופנוע, ירדה מהאופנוע, התחילה ללכת ברגל. אוקיי, מה, פסיכית לגמרי, אמצע הכביש. גם אתה עשית את זה. בדיוק, כי אתה לומד מהדברים שקורים לך בחיים. אבל נגיד שמגיעים אלינו זוגות לעשות סדנה, אוקיי? אתה רואה את זה מהצד? אתה יכול להריח את זה, לזהות את זה, ואיך אנחנו מפרקים את זה? בהתחלה לא. לא? אתה לא יכול לראות את זה בהתחלה. אחרי חצי שעה אתה יכול לראות את זה. כן, שהם נפתחים אליך. אתה רואה את הדינמיקה ביניהם, אתה רואה אם הם נוגעים, אם הם ביחד, אם כל אחד... אם הם באו כועסים או לא, אנחנו רואים. אם כועסים או לא, אם הם רבו באוטו, אם כל אחד אינדיבידואל לעצמו, אבל אתה יודע מה אני הכי אוהבת? שלא משנה איך הם נכנסו, הם יוצאים אחרת. הם יוצאים אחרת. כן. וזה אני חושבת שזה קסם מטורף שלנו. תקשיבי, אתה בא. תחשוב, אתה בא למסעדה. אוקיי, אתה יוצא למסעדה, אתה בא, אתה יושב, אתה אוכל. זהו. אתה, אנחנו, אתם. אתה, זוג, לא אוכל לבד. לא בא לשנקינס לאכול שניצל. אתה פרסומת לשנקינס. גם ג'פניקה עשינו. גם ג'פניקה.
אנשים באים, ואתה יודע, זה חוויה רגילה כזה, זה הפך להיות, גם מסעדות עולות הרבה כסף היום. כן. אוקיי? אז עד שאנשים יוצאים, הם, אתה יודעת, חוויה רגילה, אכלנו אולי קינוח, מדברים קצת, חוזרים הביתה. בטלפון? זוכרים את זה? לא נראה לא. אם לא הלכת למשלן, אתה לא זוכר את זה. לא. זה עוד איזה יום. לא. אבל כשאתה בא למקום לחוויה. כמו הספל קיצ'ן, שזה חוויה, זה מקום שהוא מאגד לך את כל הדברים ביחד. אתה גם בא לחוות משהו, חווית, לא חווית, אתה בא להיות עם הבן זוג שלך, להיות איתו ממש, לדבר איתו. נכון, אנחנו לא משאירים אגב ברירה, כי אנחנו לא נותנים, אתם לא יכולים להחזיק את הטלפון, הידיים מלוכלכות. חוץ מלצלם. אנחנו יוצרים את הצילומים, נכון. אבל אני חושבת שבעיקר אנחנו לוקחים את כל הכלים שיש לנו, שלמדנו אותם, ומשרישים את זה בתוך הספל. עכשיו, דווקא הפרק הזה, אני לא כל כך חושבת שאנחנו מייחדים את הנושא של תבואו אלינו וכיף אצלנו, זה ברור, כי אנחנו אלופים במספר אחת. אבל אני הייתי רוצה שעכשיו אני ממש רואה את זה, אני רואה את הבחורה הזאת שהתינוק בעגלה, אני רואה את העייפות שלה ואת הקושי שלה. אבל אנחנו במדינת ישראל, או עובדים, או במילואים, או במלחמה, או בהתקפה, או באיראן, או בקורונה. יש מספיק. ואני יודעת שהיא צריכה את הבן זוג הזה שיבוא, ולא משנה אם יש כלים בכיור, ולא משנה אם הילד עוד שנייה יקום, ליצור את האינטימיות הזאת. תזמינו מגש פיצה. שבו. היא צריכה שהוא יראה אותה. אוקיי. זה בגדול כל מה שזוגיות צריכה. משם זה מתחיל, שהבן אדם השני, שהאישה תראה את הבעל, והבעל יראה את האישה. כי הם רגילים, אני מדבר איתך, הם רגילים, כי בדרך כלל זה מה שאני שומע וקולט מהסביבה. אוקיי. אני מגיע מהעבודה, קח את הילדה. אני הייתי פה כל היום בבית, אבל אני מביא כסף. זה השיחות של אנשים. אבל הם יכולים שנייה לעצור את זה, אוקיי? והוא רואה אותה, שהיא הייתה כל היום עם הילדה, אז הוא בא ולוקח אותה, והיא יכולה לבוא ולמזוג לו כוס יין, או להכין לו קפה. וזה לא מוריד, זה לא מוריד ממך. אלא אם זה גדולה. לבוא ולקחת ולשים את הבעיות שלך שנייה, וכל מה שעבר, לשים בצד. אוקיי, עכשיו אני בבית, אני לא בעבודה. כן. אני לא שם את כל מה שעבר עליי ביום וזורק על השני. אבל אתה צריך גם לזכור שבסוף אתה מגיע הביתה ויש מישהי שקשה לה, והיא לא נחמדה, וזה לא מעניין אותה עכשיו לעשות לך קפה, והיא רוצה רק להתקלח, ורוצה רגע לישון, או רוצה רגע לעשות את הדברים האלה. אני סתם הבאתי סיטואציה שתעשה מה שהיא רוצה, אבל אתה צריך להבין את זה. כן. ואת צריכה להבין את זה, אותו דבר. לא, למה אני אומרת את זה? כי הרבה פעמים גברים מגיעים לסיטואציה שבה הם מקבלים אישה שעברה יום קשה וארוך, הם לא מודעים למה שקורה בבית, הם לא מודעים להורמונים, לרגש, ללחץ, לכאב, לכעס. וטוב שכך. כן, אם גברים לא היו יכולים ללדת אפילו לדקה, כן? אבל סף הכאב שלכם הוא מזעזע. אבל אם אנחנו, ואני מכלילה את כל הגברים, אבל אם אנחנו מסתכלים רגע על הסיטואציה, אתה כאילו מדבר משהו דמיוני. איך אתה יכול ליצור מצב שבו אישה נמצאת בסיטואציה א', ומעביר אותה לסיטואציה ב', אנחנו יודעים שזה אפשרי. אבל טיפ אחד אמיתי שאתה יכול עכשיו להגיד כגבר לגבר, שאשתו נמצאת עכשיו בסיטואציה הזאת, והוא לא מבין, הוא לא בלופ, הוא חי, רואה אנשים, הוא יוצא, הוא פשוט יוצא, הוא לוקח מפתחות, ארנק, ויוצא החוצה. ואני יכולה להגיד לך בתור אישה, שהייתה אחד אחרי השני, עם ילד, עם תינוק, עם עסק, להזכיר לך שהייתי עם עסק כל החיים. צריכה גם להרוויח כסף, גם לנהל את הבית, גם להיות בבית. יש לי משרד בבית, אתה יודע. הפינה של הספה, זה המשרד שלי. בלי קשר למשרד הפיזי שלי בבלפוריה. אבל אני רוצה שתביא את זה לאמת. כאילו לדבר בתיאוריה, אנחנו יכולים לדבר בתיאוריה מלא. אבל מה הייתה הנקודה הזאת שגרמה לך להבין שאנחנו יכולים ליצור סיטואציה, אינטימיות, זוגיות ודייטים, בלי עכשיו לצאת מהבית ולהביא בייביסיטר, שאתה בא ואתה רואה, אני רואה אותה. שאתה בא ואתה אומר, אוקיי, יש את הרגש. אני חושבת שהשיחות וזה שאתה נפתח
לאשתך, ואתה לא בא ואתה אומר, מה, רע לי, וגם לי בעבודה, וגם לי זה, ואתה לוקח קצת מהכאב שלה. קודם כל, את רומא לא בנו ביום אחד. זה לא שזה יכול לקרות בשנייה. אוקיי, צריך לבנות את זה. ברור שאתה צריך לרצות, להכיר יותר את הבן אדם שעומד מולך. ולא היית מעדיף לצאת לחברים ושיהיה לך שקט ולראות ביחד כדורגל? זה קרה. קרה. זה קרה. כן. זה קרה, ואתה לומד מזה שזה לא שווה את זה. בסוף אתה לא נשאר עם החברים. בסוף אתה צריך לטפח את הבית הקטן שלך. בסוף זה מי שנשאר איתך. לא חברים ולא אף אחד, שלא יבלבלו את המוח. כאילו חברים, אולי יש חברים אמיתיים. לי אין חברים אמיתיים. לא? לא. אין לי את החברה האמיתית שלי. אבל אין לי חברים אמיתיים. למה אתה אומר אין לי חברים אמיתיים? אולי זה קיים, אני לא יודע, אולי בפיקציה. אולי באמת, אני לא יודע. אנשים שגודלים ביחד, לא יודע. אני חושב שאתה צריך לטפח את הזוגיות שלך, כי בסופו של דבר, הבית הוא מה שישאר איתך לתמיד. אם אתה עושה זה נכון. ברור, גם אם אתה עושה את זה לא נכון. אבל אם אתה רוצה לחיות בכיף ובאהבה, אז כן, אני חושב שצריך להשקיע. אז בוא נחשוב רגע, כי אם דיברנו על זה שאנחנו צריכים ליצור את האינטימיות, ולא משנה באיזו סיטואציה, ולהבין את הצד השני, ולראות אותו, ולא להתייחס אליו כמובן מאליו, ולא לחכות שיהיה לך אירוע או סרט, ושאפשר לבנות את זה באמת בצורה הכי פשוטה. בוא ניתן איזשהו תרגיל קטן שאפשר לעשות אותו בבית, שהוא לא קשור לספל קיצ'ן, כי זה אתם חייבים להגיע, זה לא קשור, אבל שאפשר לעשות אותו גם אם יש לך ילד בעגלה, גם אם עכשיו אשתך עייפה, מה היית ממליץ? לי יש רעיון מה היינו עושים, אבל מה היית ממליץ כצעד ראשון לעשות? כצעד ראשון בסיטואציה הזאת? בסיטואציה, עכשיו מישהו יקשיב, אומר, יאללה, אני הולך על זה, וואלה, אשתי נמצאת בסיטואציה הזאת, אני לוקח על עצמי דייט בתוך הבית. כמובן צריך לחכות שילדים ילכו לישון. ברור. זה לא עובד. זה לא עובד עם ילדים ערים. ניסינו, זה לא עובד. ברגע שהילדים הולכים לישון, פשוט, בדרך כלל העולם של היום הוא עם הטלפון. כאילו ישר קופצים לטלפון, בלי טלפונים. אוקיי? אני נגיד משתדל בכלל שאני מגיע הביתה מהעבודה לשים את הטלפון בצד. אוקיי? גם אם אני צריך להיות 5 דקות באוטו ולסגור את כל הדברים שאני צריך, וזהו, אז זה מה שאני עושה. אבל כן, שהילדים הולכים לישון, לשים את הטלפונים, ואפשר עם טלוויזיה, אפשר בלי. עדיף, אם אתה רוצה לבנות משהו, אז עדיף בלי רעשי רקע. אז צריך שנייה להושיב את אשתך, אולי בלי שהיא תרצה אפילו. אתה צריך להכיר אותה כדי לדעת מה היא אוהבת לאכול. אוקיי? מהמם. אז אם היא אוהבת סושי, לדאוג לזה, שקודם כל שתאכל. קודם כל אנחנו אוהבות לאכול. כן. פחמימות, יין, תודה. אז אתה אומר ליצור איזושהי ארוחה רומנטית? כן, לדאוג זה הכנה מראש, זה כבר אתה יודע שאתה מגיע הביתה, אתה הולך לעשות את זה. כן. אוקיי, כמובן שהכל יכול להתחרבש לך, אבל את מדברת איתי בתיאוריה הטובה. כן. אבל תעשה את זה. אז אתה מזמין את זה. מגיע, כבר ראית אותה. קנית אותה. נגמר. כאילו פה היא מבינה, אוקיי, יש פה בן אדם, הוא יודע שאני רעבה, הוא יודע מה אני אוהבת לאכול. אם אתה לא יודע מה היא אוהבת לאכול, זה כבר בעיה של עצמה. כן. אז אתה צריך עוד ללכת אחורה, לבנות, לשים ממש פריקים. לגמרי. אבל אני חושבת זהו. עכשיו, ברגע שאתם יושבים לאכול, זה כבר זורם. וצחוקים, ובקבוק יין, או ערק, או בירה, מה שאנשים אוהבים היום. אבל גם בלי, אפשר גם בלי אלכוהול. כאילו, אפשר גם סתם לשבת ולאכול ולדבר, ושם זה מתחיל. וברגע שהדיבור מתחיל, אתה מתחיל להכיר יותר. אז אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שאני הייתי מציעה, זה, אתה זוכר שהייתי מביאה את הקלפים? שהקלפים עושים שאלות? אוקיי. אז מי שלא מכיר... אבל תמיד היית יותר זה ממני. אני אישה. כן. כן. אני 70% אישה להזכירך. לא 70. זה היופי אצלנו. כמו אמרת, מה היה המשפט שאמרת לי? את 50% גבר ואני 50% אישה. בול. אגב, כן, אינטליגנציה נשית אצל גברים זה, וואו, זה ברכה. אבל גם אפשר לפתח אותה. נכון. אבל אני רוצה להגיד לך שאגב, יש קלפים מדהימים. הקלפים קוראים להם, נגיד, סתם דוגמה, חיים שלי או קלפי זוגיות,
שבעצם פותחים אותם ויש שם שאלות, והשאלות האלה מאפשרות לבן זוג ולבת זוג להכיר אחד את השני יותר טוב. הרי בסופו של דבר אנחנו אינדיבידואל, והרבה פעמים אני רואה זוגות שמאבדים את עצמם לתוך זוגיות, ומאוד חשוב לשמור על תמיר, ומאוד חשוב לשמור על עינת, שכל אחד שומר על הצביון שלו. יש הרבה משחקים כאלה נכון, היום ואני ברשת. חושבת שזאת הזדמנות מצוינת להתחיל, לפתוח 3 קלפים, לדבר קצת מה היית עושה שונה, מה הדבר שאתה הכי אוהב, וגילינו הרבה דברים דרך המשחק הזה. הבאת קלפים? לא, אני אביא קלפים לפרקים הבאים. בסדר. אני אדאג לזה. כי אני פותח פה מספיק קלפים. כן, אבל אני חושבת שבסוף, כדי לסכם את הפרק הזה שמדבר על לא צריך לטוס לרומא בשביל נכון. דייטים, עדיף. באמת, עדיף. אנחנו אוהבים את רומא. כן, מתאים על רומא. אבל זה הרבה יותר פשוט ממה שזה. נכון. וזוגיות צריכה ואמורה להיות על אש קטנה קודם כל. זוגיות אמורה להיות פשוטה. מאוד. בוא נתחיל מזה. זה מאוד. לא אמור להיות פנסי מסעדה כזה יוקרה, או זה יכול להיות הכי בקטנה שיש. נכון. והעיקר זה פשוט להיות ביחד ולהכיר אחד את השני. נכון, שם זה וגם מתחיל. אגב, גם לאנשים שאומרים, מה, ואין לי את התקציב לזה, יש דברים שאפשר לעשות גם בלי כסף. תירוצים. אני לא יודעת אם זה תירוצים, כי בנקודת זמן מסוימת, באמת גם אני הרגשתי ככה, של רגע, מה את זה, אבל פתאום אתה מוצא את עצמך, נוסע לחוף הים, פותח בקבוק יין מציידנית, וחווה את הדייט הכי טוב שלך, נכון. ever, נוסע חזרה הביתה עם בקסטריט בויז ברקע. אין סינק. אגב, אני רוצה ללכת להופעה שלהם. אוקיי. קודם נעשה בבית פיצה ואז... לגמרי. כן. אבל אני באמת, באמת רוצה להגיד, בתור אישה שגם עברה את 4 הריונות ו4 לידות, ועברת אותי, תקשיבי, שוב חשוב לי להגדיר, מה שאני מדבר עכשיו, כן. זה המון דברים שלמדתי. אני לא הייתי כזה. אני הייתי כמו שכולם, אני לא יודעת, אבל זו תוצאה של תוצאה ישירה של לרצות לאהוב ולהיות את את השני. אשתך, עם אשתך. לגמרי, אבל זה מתפתח מהדברים האלה, מהנקודות שיא האלה שאנחנו יוצרים בבית, וגם להבין אחד את השני. ואני חושבת שזו הזדמנות מאוד טובה, שבפרק הבא שלנו, על אש קטנה, אנחנו נדבר קצת על הרקע שלך, ומה היו הכלים שעמדו ברשותי. אמא שלי תוכל לראות את הפרק הזה? כן, בטח, זה לא יהיה פה סקס. כן, נראה לי היא לא יודעת. לא יהיה, אל תדאג. נראה לי יודעת שעשינו דברים. אתה יודע, יש לזה חדים. ששאלתי אותה, לא יודעת איך זה קרה, היא אומרת לי, את לא יודעת איך ילדים באים לעולם. חסידה הביאה אותה. לא, אני לא מדברת על זה, אני מדברת על מאיפה באת. ולאן אתה הולך. ולאן אנחנו הולכים. כן. ובאמת, באמת, הפרק הזה כולו דיבר על זה שאפשר ליצור א' אינטימיות וב' דייטים. עדיף בספל קיצ'ן. זה לא שאלה, כי כל מי שבא אלינו, לא משנה איך הוא מגיע, הוא יוצא בדרך אחרת, יש לנו את הקסם שלנו, נכון. אנחנו יודעים להכניס את הזוגיות, את האהבה, את הצחוק, לפרק את הקרח, מה שנקרא, לשבור אותו, ליצור סיטואציה שבה כולם, גם אם הם הגיעו עכשיו שנייה לפני, היו פעמים שהגיעו זוגות, אחרי מריבה ראינו את זה. בדרך כלל זה קורה. זה קורה, בסדר, כי זה לגיטימי והחיים עצמם, מה שנקרא, ואנחנו תחת לחצים, ושנייה לפני זה מישהו יתעצבן. נכון. אנחנו יודעים לפרק את זה, ואנחנו יודעים לעשות את זה, ואנחנו יודעים ליצור חוויה שהיא פנומנלית. ואני רוצה להגיד לזוגות שאין להם כרגע את הזמן להגיע אלינו, ואין להם את התקציב להגיע אלינו, ולא יכולים להרשות לעצמם, כי הם בבית עכשיו עם הילדים. אפשר ליצור זוגיות. עכשיו אתם מתקשרים, מזמינים אוכל, פותחים בקבוק יין ויוצרים ביחד. צאו מהטלפונים, צאו מהקופסה. לגמרי. אז אפשר לסכם את הפרק הזה עם המשימה הזו, נכון? שמחתי להיות איתך.